שלום ילדים, אני קובי, אבא של שחר סטרוג. שחר לוחם דובדבן נהרג ב-20 למרץ 2018. שחר נהרג בחדר שלו על ידי חבר טוב שלו שירה לו כדור בחזה הימני. בעורק הראשי שחר נהרג במקום. שחר ילד מאושר, שחר ילד שמח, שחר ילד שכל כך הרבה חברים יש לו, כל כך הרבה חברות יש לו. שחר ילד שהיה לו עתיד מאוד מזהיר. רבע שעה לפני שהחבר של שחר ירה בו בחדר, שחר דיבר עם אחותו, אחר כך דיבר עם חברה שלו. 7 דקות אחרי השיחה עם החברה שלו הוא נורא בחדר. זה היה השבוע הכי רגוע שלנו, כי בשבוע הזה שחר לא יצא לשום פעילות. כל לילה הם היו יוצאים לפעילות, ב-5 בבוקר הוא שולח לי אישור שהוא חזר והכל בסדר, ואז הייתי הולך לישון. שחר ילד ששמר תמיד על כל הכללים. שחר הוא ילד שדאג לכולם, דאג לחברים, דאג למשפחה. שחר נכנס לחדר שלו בבסיס. מרגע שהוא נכנס לחדר, בערך לאחר שנייה וחצי, הוא קיבל את הכדור. מה בדיוק היה שם אני לא יודע, אבל מה שאני יודע זה ששחר נהרג, ויחד איתו נהרגה משפחה שלמה. יחד איתו סובלים המון חברים. ילדים, תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב. נשק לא משחקים, נשק לא בודקים, נשק לא משוויצים, בנשק לא עושים שום דבר מעבר להוראות. זה דבר שחייב להיות איתכם כל הזמן, לזכור את זה כל הזמן. כי אם החבר של שחר היה זוכר את זה, לא הייתם שומעים אותי היום, כי היום היה לי ילד והייתי אדם מאושר. אני מקליט לכם את ההודעה הזאת כרגע שאני לידו, מסתכל על התמונה שלו, מסתכל על העדנית עם הפרחים שאני מטפח בערך כל יום ב10 חודשים האחרונים מאז שהוא נהרג. יש לכם אחריות ענקית שאתם מקבלים את הנשק ביד. אנא מכם, תשמרו על החברים שלכם, תשמרו על הסובבים אתכם, תשמרו על המשפחות שלכם, על ההורים שלכם, על האחיות שלכם, על החברות שלכם. אם אתם רואים מישהו מתעסק, תעירו. כל מה שרק אפשר לעשות כדי לעצור, כל מה שרק אפשר לעשות כדי לשמור. אני הייתי אדם מאושר עד ה-20 למרץ 2018, 7:52. מאז ועד עכשיו, אני איש שרואה רק שחור, אני איש שלא נרדם בלילות, אני איש שכל לילה שומע את 3 דפיקות בדלת ואת הסיוט עם הקצינים שנכנסו והודיעו לי את ההודעה המרה הזאת. אל תגרמו לאנשים אחרים להרגיש כך. אל תגרמו להורים שלכם להרגיש כך, או לכל אחד אחר. ילדים, יש לי 2 בקשות. בקשה אחת, אם אתם בבית קברות, באזור, תקפצו להגיד לשחר שלום. אם יוצא לכם להקשיב לשיר שכתבתי לשחר, קוראים לו חלק ממני, שרות אותו מרז, ולא את השיר, אומר את הכל. בבקשה, אתם הולכים להיות מפקדים. תשמרו על החיילים, תשמרו על המשפחות. אני מודה לכם שהקשבתם לי. המשך שירות נעים ובהצלחה. ותשמור רק על עצמך, כי אם יקרה לך משהו אז אני איננו.
איך גמרת את החיים שלך, איך? לא יכול להיות. ילד חסר כזה, ילד גיבור כזה. ב-20 במרס השנה נהרג סמל ראשון שחר סטרוג, לוחם ביחידה המיוחדת דובדבן. הוא נורה על ידי חברו הטוב במהלך משחק בנשק. בטעות. אמר, אם אני עובר את הגיבוש של המטכ"ל, אני מסרב למטכ"ל כדי להגיע לדובדבן. הוא לא פחד מכלום. אני דאגתי כל שנייה, לא כל דקה, כל שנייה אני דאגתי. זה שתמיד אמרתי, מה פתאום, אני לא דואג, הכל בסדר, תלכי לישון, אז זה לשלוח לו הודעות בבוקר ולראות מה קורה איתו, וזה לשלוח לו הודעות בערב ולראות מה קורה איתו, וזה להקליט לו הודעות כל הזמן ולשמוע מה איתו, כי אני רוצה גם לשמוע את הקול שלו, את הטון שלו, כדי להבין מה קורה. טוב, אז אני אקליט. אני מאוד אוהב אותך ומתגעגע, ונתראה ביום חמישי. היינו משפחה מאושרת, כאילו, הכי מאושרת בארץ, וגם ידענו על זה. אני וקובי כל היום רק תודה, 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 שתישאר לנו השגרה, שלא תשתנה לנו השגרה, החיים שלנו הכי יפים. שחר בולט ביחידה וצובר חברים רבים. הוא כל פעם היה שר שכולם עייפים, איך החברים אומרים שכולם שבורים, מתייעצים איתו. נון, אחד החיילים, עולה חדש, הופך לחבר קרוב במיוחד. כזה ששותף לסודות הכמוסים וחולק איתו חדר בבסיס. הם יצאו לבלות במועדונים ביחד. הם אהבו אחד את השני. עד המקרה שפה כבר אי אפשר להגיד שום דבר. זה קורה לפני חודש בשעת ערב מוקדמת. היחידה חוזרת מפעילות, הלוחמים לקראת עוד אימון מבצעי. בינתיים תופסים כמה דקות של מנוחה. ב7:30 שחר מתכתב עם אחותו עדי. הוא סיפר לי שחברה שלו קנתה לו כובע באילת, ואיך שהיא כתבה לו את זה, הוא כתב לה, וואי, איך עדי תשמח, היא תמיד לוקחת לי כובעים. חולפות עוד דקות בודדות, שחר מספיק לסמס לחברה שלו. המילה האחרונה שהוא כתב, זה כיף. הוא אמר לה, איזה מפחיד. מה דואגת, מה מפחיד, זה כיף. עכשיו שחר וחברו הטוב נון נכנסים לחדר המשותף. מאוחר יותר תגלה חקירת מצ"ח שהם שיחקו בנשק. תרגלו על דעת עצמם שליפה של אקדחים. זה מול זה. עוד מעט 8 בערב. החייל נון דורך את האקדח ומכוון למרכז מסת הגוף של שחר. הוא לא מבחין בטעות שבפנים מסתתר הכדור הקטלני. פתאום דפיקה בדלת, איזה 9:30. כמה קצינים מול העיניים. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות, ואני מסרבת להאמין שזה יכול להיות, ואני אומרת להם, לא, זה לא יכול להיות. אין לי מה להודיע כי זה לא יכול להיות.